התוצאה היא 2-0 לטובת סופר סטרייקה, ולביג בו אין מה לעשות כל המשחק. מק! נקמה מתקרבים לשער של סופר סטרייקה. אין שום סיבה להתרגש, ברנדה. בלוק נמצא שם. אבל אם הוא לא יעצור אותם כמו שצריך, זאת תהיה עבירה על בטוח. זה לא סיפור בשביל הבחור הזה. בלוק הוא המגן הטוב ביותר בליגת העל. אתה ענק, בלוק. תקשיבו, חברים. התערוכה רובוטים בכדורגל נפתחת בשבוע הבא. פרופסור? טוב, חשבנו שנעשה משהו מיוחד השנה, אז אני בניתי רובוט. בדמות אחד מכם. זה בטח בדמות קול ג'ו. הוא מחכה רובוטים הכי טוב. זה בטוח אני. למה לשכפל מישהו שנראה פחות טוב מאלמת הדור הגדול? הכירו את רובלוק. מדהים. זה לא יאמן. סוף סוף אני כאן. הלב שלי דופק. 50,000 אוהדים צועקים. אני שומע את הנשימה שלי. המשרוקית שורקת. בכל כוחות הרוח, כל יכולת שבי. אני בליגת העל ונותן את כולי. בכל דקה שעל הלוח, אני לוחם קשוח. אחת, שתיים, ו... אני סופר סטרייקה. סטרייקה! סופר סטרייקה! תן לי את הבגדים, את המגפיים ואת המגינים שלך. טוני, למה קופסת הפח הזאת תעשה עם הקבוצה? כי בניגוד לכולכם, צ'יפטי צ'קרסון יעזור לי לזכות בפרס. במשחק? נגד סופר סטרייקה? ההבדל הנוסף בין צ'יפ לביניכם הוא שצ'יפ מסוגל ללמוד עוד דברים. חכה את כוכב הקולנוע. תן לי את הבגדים, את המגפיים ואת המגינים שלך. אני לא מבין את זה, טוני. הוא יזכה בשבילי בתערוכת רובוטים בכדורגל. שחקני טנק הברזל הם כבר רובוטים מושלמים. אין עבירה, נמשיך לשחק. אין עבירה. והזוכה במקום הראשון ברובוטים בכדורגל הוא... כן, כן? רובלוק! מה? בלוק, אפשר לקבל רעיון זריז? אני יכול לתרגם אם את רוצה, אני לומד ברזלוביאנית. ספר לי על התאום הרובוטי שלך. בלורגל זרגל לורג, לורג בלורגל ורגל. מבחינה פיזית, רובלוק הוא בהעתק מושלם שלי. איך הם יכולים לתת את הפרס לאידיוט הרובוטי? הוא בסך הכל העתק חסר שכל. אז איך הוא משחק? זרג לורג לורגל זרגל לורג. אני לא יודע. הפרופסור אומר שמשחק נגד רובלוק יהיה ממש מסוכן, כי הוא עשוי מתכת והידראוליקה. או, בהמה. אז מה הוא יעשה בעצם בסטרייקלנד? ברוכים הבאים לסטרייקלנד, ביתה של הקבוצה הכי טובה בליגת העל. הוא יהיה מדריך. אז מי לדעתך יזכה בסוף השבוע? סופר סטרייקה או טכניקלי? לפי דעתי, סופר סטרייקה ינצחו במשחק הבא שלנו. יפה. בלוק? זרגל בלרבל, זרד קארד בלרבל. סיימתי רק חצי מהקורס בברזלוביאנית, אבל אם את שואלת אותי, לינה, אני צריך להפקיע רק שער אחד, ובלוק יטפל בכל השאר.
לא אם אני אטפל בבלוק קודם. חכה את בלוק. ארגלזרג? ארגלזרג? עכשיו אני רק צריך לחשוב איך להכניס את המעבד שלך לערמת הברגים החלודים הזאת. עצור! החוק הראשון ברובוטיקה, בלי מים. מים יגרמו לך לתקלות. אבל אתה כן העלית לי רעיון. טכנולוגיה מהמצאות קודמות. למשל, השתמשתי באלגוריתם האנליטי ממשקפי הסרטים בעיניים של רובלוק. למים! תוציאו מכאן את רובלוק! זוז! זוז, צ'יק! זוז! לעשות. כן, הוא היה חתיכת רובוט בלוק, פרופסור. במחשבה שנייה, באמת היה יכול להיות קשה לבנות רובוט חתיך כמוני. זה מבאס. שמרגל פלרג. בנו את כל חלקי הרובוטים. תשלחו את חתיכות הפח האלה למזבלה. כן, זה עבד. ועד שסופר סטרייקה יבינו שמשחקים עם רובוט, חצי קבוצה תהיה פצועה. בואו נשים את ארוחת הרובוטים מאחורינו, אוקיי? אני לא רוצה שהיא תשפיע עלינו במשחק נגד טכניקלי. טוב, קדימה. אל מתדור? ההכנה שלי תהיה נפשית לגמרי, המאמן. אני אזכיר לעצמי שאני מדהים בצורה בלתי רגילה. היי בלוק, לדעתי האימון הכי טוב שיכול להיות לי הוא לשחק נגד המגן הטוב ביותר בעולם. בלוק, כמעט הורדת לי את הרגל. מה קורה לך? אתה נראה שונה. אני חושב שאתאמן עם מישהו שלא יכניס אותי לבית חולים. סופר סטרייק המהירים ומוכשרים מכדי שרובלוק יפצע אותם. אבל השחקנים שלי לא. ג'ון ג'יי ג'ונסון ג'וניור. היי טוני! חשבתי על אסטרטגיה בשבילך. יופי, מה האסטרטגיה? לחדרר. עוד פעם, חשבתי שהרופא כבר טיפל בזה. הוא מתכוון לחדרר את הכדורגל. אני רוצה שתחדרר ישר אל בלוק, ג'ון ג'יי ג'ונסון ג'וניור. זה לא קצת מסוכן, טוני? כשרובלוק על המגרש, סופר סטרייקה יקבלו כרטיסים, וטכניקלי יקבלו בעיטות עונשין. אני רובלוק, הרובוט בלוק. האגדה האמיתית נמצאת שם. סכנה. עוזר לו. ברוך הבא לסטרייקלן, ביתו של גביע ליגת העל. בואו נתחיל בסיור. זרגל. אוקיי חברים, בואו נסיים להיום. חכה את בלוק. מה קורה לך? אתה נראה שונה. היי בלוק, אתה בא? שרטל ילד. משהו לא בסדר אצל בלוק. הוא משחק מוזר, מדבר מוזר. באמת, שייקס אחי? זה לא שאתה מומחה בבריזלוביאנית. כן, גבר. אתה עדיין רק לומד, לא?
קלטות. כן, הטכנולוגיה החדשנית בבריזלוביה. גרבל זרק גלארג בזורקל. עכשיו תגידו אתם. גרבל זרק גלארג בזורקל. כן, את זה אני יודע. ועכשיו, זרק לברג בלרגל סטראז. היי! אוקיי, קלטת שש. אה? מוזר. איפה שש עד תשע? אתם מוכנים לשלב האחרון של ללמוד בריזלוביאנית? מתחילים! בלאזרגל, בלרגל, בלרגל, רורל קלאז, זנגל קראד, בלוקד רז ברקל, יש לי. אם הבריזלוביאנית שלי סבבה, אז מה קרה לי בלוק? ועכשיו, זור בלונגנדינג, קטות. בלרגל, בלרגל! אחד האחים העיקריים שלנו בסטרייקלנד הוא התמדה. הגענו ליום המשחק בסטרייקלנד! זה לא משנה איפה אתה או מה אתה עושה, זה יום נפלא לשחק כדורגל. סופר סטרייקלנד, נראים טוב! אבל צ'אק טי צ'יפרסון במצב מעולה! בלוק צריך להיות בכושר מושלם, מק? אני בטוח שהוא יצליח, ברנדה. אפשר לסמוך עליו. הוא תמיד שם שסופר סטרייקלנד זקוקים לו. לא, יש לי איתך דיבור. ברגל. זרגל פרבל גרגל? נגרזל גרינלוק. נגרגל פרלונר נובר. הוא אומר שהוא נמצא תחת הרבה לחץ לאחרונה. וואו, שייקס. הבריזלוביאנית שלך ממש השתפרה. כן, אמרתי לך. בלוק! אני יודע שמשהו לא בסדר. המשחק שלך, הבריזלוביאנית, זה כאילו שאתה אדם אחר. גורגזל בלארגל, רז בלארגל. תסלח לי? גורגזל בלארגל, רז בלארגל. אתה לקחת את הקלטות שלי, אבל למה שאתה תצטרך ללמוד בריזלוביאנית? בגלל שאתה לא בלוק. אתה רובלוק. אתה לא יכול לצאת! אסור לך לשחק, אתה תפגע במישהו! רובלוק, תקשיב לי! אל תשכחו לשמור על החפצים שלכם במהלך הסיור! והאחרון שיוצא, השחקן הטוב ביותר במשחק האחרון! הוא מכונה, ברנדה! אבל איפה שייקס? כן, חשבתי שקיבלנו את רשימת השחקנים של שתי הקבוצות. קלאוס, צא להתחמם. איגל אי, גריז, תמצאו את צ'ייקס. אז מה האסטרטגיה שוב? אתה רץ ישר לבלוק. או, כן. היית חושב שטכניקלי ישלחו את הבועט הכי טוב שלהם להתמודד עם בלוק? וואו, כל כך לא מתאים לבלוק. יש! כלומר, מה זה היה? מה קרה לשחק הוגן, אה? שמור על משחק נקי, בלוק. עוד פעם אחת והכרטיס יוצא. שייקס! שייקס, אני לא מבין. אז איפה הוא? שאני רואה כאן.
בלוק הפך מענק אדיר לבריון עצבני! או, השופט מושיט יד לכיס שלו ו... זה כרטיס צהוב! הוא הורס את המוניטין שיצר בעבודה קשה במהלך משחק אחד! בבקשה, אל תתרחקו! אתה זקוק לשירותים? הם למטה, פנייה הראשונה שמאלה, והשנייה ימינה, אז עוד ימינה, וישר מולך! התחנה הבאה, הסטרייקלן ספא. נכון שהיא ממש מפוארת? ובכן חברים, גם לדברים טובים יש סוף. אתם רוצים עוד? עקבו אחריי לחלק המרתק ביותר של הסיור. כדאי לו לחזור לעצמו בקרוב, או שיוציאו אותו! חיכו את החגורות, כי התחנה האחרונה בסיור היא המוסך של סטרייקלנד. טוב, אז זה הסיפור, ברנדה. טכניקלים מובילים בשער אחד. והכל הודות להופעה גרועה ומפתיעה של בלוק. מי היה מאמין? קודם שחקן נעלם, ועכשיו יש לי מגן שהמוח שלו נעלם. נורת! שייקס? אל תגלה לאף אחד שאני כאן. זה לא בלוק. זה רובלוק. כן. אני תמיד מקבל עצות של אנשים שמתחבאים בלוקרים. הוא זה שהכניס אותי לכאן. אם הוא יגלה שעלית עליו, יגיע תורך. אתה חייב להוציא אותו מכאן. בלוק, מה לא בסדר אצלך היום? גורגל בלוק זאת רובסור. או, אני יודע מה זה אומר. בלוק רוצה להתרחץ, נכון בלוק? ממתי אתה מבין בריזלוביאנית? אני למדתי בשיעורי ערב. זה לא היה בלוק, זה רובלוק. מה? אתה משוגע! העצירות המסוכנות, הבריזלוביאנית המוזרה, ההתנהגות הקרה שלו. טוב, אנחנו תכף נגלה אם אני צודק. למה בדיוק, שייקס? כי רובוטים לא מתרחצים. אז אם זה רובלוק, איפה בלוק? סופר סטרייקה נוהגים רק במכוניות הכי מגניבות. טוב, זה המדריך שלנו. מישהו החליף בין המעבדים של הרובוטים. שייקס, אתה צדקת, אחו. אבל איפה בלוק? בלוק, בלוגל בלוג. הוא אומר שאנחנו חייבים לעלות למחצית השנייה או שנפסיד במשחק. מרגל בלוג. אל תדאגו, הוא מטפל בזה. אנחנו לא יכולים לחכות לו יותר. הם לא החליפו אותו? נראה שעבודתך לא הסתיימה, ג'ון ג'יי ג'ונסון ג'וניור. בלוק, הצלחת. נראה לי... המחצית השנייה כבר מתחילה, ולסופר סטרייקה יש הרבה עבודה. המאמן היה צריך להחליף את בלוק, רק בגללו הם מפסידים. בלוק הולך לרסק את ג'ון ג'י ג'ונסון ג'וניור אחת ולתמיד!
הוא לקבל את מה שמגיע לו, כרטיס אדום. ככה טוב יותר, זה בלוק של פעם. חלק, מדויק ויעיל. אני יותר מדי חכם. ההמצאה שלי למדה לשחק כמו המגן הטוב ביותר בליגה. מצטער טוני, אתה טועה. אין מי שיכול לשחק כמו בלוק. בלורגל זרטל! בלורגל בלור זרטלוג! לא, לא, לא! שהפריע לברוק במחצית הראשונה הוא כבר היסטוריה! הצלחת, אח שלי! ברוק, הצלחת! גדול, אבי! איפה התאום הממש מפחיד שלך? זרקול בלפלרגל נרגל. אז אני נתלה על סטרייקלנד, רובלוק עמד להפיל אותי, ופתאום אני נזכרתי במשהו. פרגל בלרגנדר שינדן. חבר הרובוטי החדש שלי. ועכשיו, לחלק האחרון בסיור. טאדה! חכה את בלוק! לדעתי בפעם הבאה צריך לבנות רובוט שנראה כמוני. אבל איך אנחנו נדע שכולנו לא רובוטים כבר? אאוץ'! Super Striker! Super Striker!